Tereya maya Tereya mama maya ya תמו זה קודם כל חג הגאולים בפשטו של הרב הקודם. הרב הקודם ניגל ממאסר יום שנעשה נס לרבי, עוד לפני שאנחנו יודעים במה היה כרוך כל העניין, מה תכן העניין, לעצם העניין שנעשה נס לרב הקודם. אז כמו שביוטס קיסלב, דבר ראשון הוא שנעשה נס לאדמור הזקן. מכיוון שנעשה נס לאדמור הזקן, אז זה כבר סיבה שחסידים יסמכו ביום הזה, כי זה הרי הרבי שלנו. הפשט הוא שכל הרבים הם דבר אחד, וכאשר יש נס שקרה לאחד הרבים, אז זה גם הרבי שלנו. וכפי שהרבי הסביר פעם לגבי המיתלה רבי, שיש את המיתלה רבי כפי שהוא נמצא, וכפי שהוא קול ברבי הקודם, כי כל הרבים כוללים את כל הרבים, והרבים הם מציא סחס, נשום מאחס, ומילא זה הנס שנהיה לרבי הקודם, אז למרות שאנחנו שייכים לרבי, אבל אנחנו שייכים במילא לכל הרבים. וזה לא רק שמכיוון שהרבים הם נתנו לנו חסידס, במילא אז אנחנו שייכים אליהם, שזה... אינני יודע לומר אם זה עוד עניין או שזה אותו עניין, אבל בכל איפן, מצד שייכותנו לרבא, אז אנחנו שייכים לכל הרבים, אז יש לנו עניין בכל הרבים, אז יש לנו עניין לשמוח בשמחת כל הרבים. הדבר ראשון, היום של ידבי סתמו, זה יום שמחה שלנו, יום שמחה שלנו של חסידי חבד, במיוחד מצד הנס שקרה לרבא הקודם, שזה הרבא שלנו. בנוסף לכך, אז כל עם ישראל צריכים לשמוח ביום כזה. שזה שוב, מכיוון שהפרידיק רבי היה במאבק של עבור היהדות בזמן ההוא, אז במילא העניין הזה של השמחה שביום הזה, אז זה שייך לכל עם ישראל. כי הנס שהיה, היה כרוך והיה קשור לכל עם ישראל. שהיו אז בברית המועצות, מה שנקרא,
ומילא והיה שייך לכל עם ישראל, לכל כלל ישראל. בנפף לכך, אז יש את העניין המיוחד שהנס התבטא בו, שזה היה כרוך למאבק של הרבה הקודם, בזמנו, בעניין של הפוץ הידוס, כפי שהרבה מסביר, שאם הרבה הקודם היה דואג אך ורק לעצמו ולבני משפחתו, הסביר להניח שלא היו מפריעים לו, והיה יכול להמשיך לקיים תירו מצווס בסתר. כל הזעם וכל המאסר יצא בגלל שהרבה הקודם מסר את נפשו בשביל כל עם ישראל, גם עבור אלו שהיו רחוקים לגמרי, והרבה הקודם מסר את עצמו עבורם, שיהדות תגיע לכל פינה ופינה ברחבי רוסיה, מה שהיה אז, שזה עורר את הכעס ואת הזעם ועד שזה הגיע למאסר. ומה היה המאבק של הרבה הקודם? המאבק היה בגלל שהייתה מלחמה נגד יהדות, נגד תירו מצווס, והפרידיק הרבה לחם את מלחמתו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא לחם את המלחמה של עצמו, אלא הוא לחם את המלחמה של הקדוש ברוך הוא, מול אלו שרצו לעקור את העניין של יהדות וללכת נגד. ומאלו יוצא שבנס שקרה לפרידיק הרבה בסתמוז, אז היה כאן נס שקשור לעניין של ניצוחן, ניצוחן העניין של תירו מצווס, הניצוחן של הקדוש ברוך הוא, מול אלו שנלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. זה מוסיף בשמחה של היום הזה. גם אם זה היה נס פרוטי שקרה לרבי, זה גם כן מספיק סיבה לשמוח בו. על אחת כמה וכמה כאשר הנס הוא לא סתם נס, אלא הנס הוא קשור למאבק שהיה בעניין של תירו מצווס, והיה העניין של ניצוחן של תירו מצווס. שבעקבות הנס הזה, בעקבות הניצוחן הזה, אז כשהרבי מסביר, אז זה היה ההמשך של תירו מצווס ברוסיה, בכל המדינות ההם, במשך כל השנים שהיו קשיים והיו נשיאי נס והיה צריך מסירת נפש. אז בכך הניצוחן הזה של הפרידיק הרבה אז, זה מה שנתן את הכוח להמשך כל העניין, אז ודאי וודאי שכאשר מגיע יום כזה של יתבייס תמוז, אז כמו שהפרידיק הרבה כתב במכתובי, שהרבה תמיד היה מזכיר, שלי איפי בלבד גול הקדש ברוך הוא ביים הזה, על כל אשר בשם ישראל, על כל יעם בני ישראל מחביתלו, מצווה וכולו, כל עד ולכל אשר בשם ישראל יחונה, שכל מי שיהדות יקרה לו, צריך ליקר את היום הזה, כי היום הזה מסמל את הניצוחן של הקדוש ברוך הוא ושל תירו מצווס מול כל אלו שקמים נגד העניין של תירו מצווס. ומילא זה היום הזה שייך אלינו באופן ישיר, הן מצד השמחה של הרבי והן מצד השמחה של הניצוחן של תירו מצווס, שזה קשור לכל אחד ואחד מאיתנו, שבכל עת ובכל זמן, כאשר יהיה איזושהי מניע על תירו מצווס, הן מבפנים והן מבחוץ, אז היום הזה נותן לנו את הכוח ואת החייס ואת העיר לעמוד מול הניסיינס ומול הפרוס, ויש בכוחנו לעמוד מול כל העניונים בכוח היום הזה. מילא, היום הזה שייך אלינו עד לעצם היום הזה, כי גם עד עצם היום הזה עדיין ישנם הפרעות, הפרעות פנימיות קודם כל, שיש לכל אחד ואחד מאיתנו מליבי הפרוטי שמפריע לו לקיים תירו מצווס, ואחר כך יש הפרעות מבחוץ. לכל אחד יש את הנסיינס הפנימיים ואת הנסיינס החיצוניים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, מזכה אותנו בהם, שיפריעו לנו ושישתדלו להפריע לנו מתירו מצווס. ובמילא היום הזה נותן לנו תקף כח ועוז לעמוד חזק מול העניין, ובמילא זה יום ששייך לכל אחד ואחד מאיתנו, יום שמן הראוי שכולנו נתוועד בו, שכולנו נתחזק בו, באותה תנועה, באותה נקודה, שעל כל מיני של תירו מצווס נדע שלא צריך להתפעל מזה. לושן של הפרידיק הרבה שהוא אמר שרק הגוף הלך לגלות, אבל הנשום של יהודי לא נמצאת בגלות, כך שכל הניסיינס שיש לנו, אז אם רק כלפי חוץ, אבל בפנימי, אז כל אחד מאיתנו יש לו נשום, והנשום שלנו היא חזקה והיא איתנה וכו' וכו', ואם רק נרצה, אז אנחנו יכולים להתגבר על כל המכשולים. מילא, צריכים להגיד לחיים, היה, איפה המשקה? היה עירור על העניין של המשקה היום, איפה המשקה? זה בדרך?
יש כן? ככה? חלקו את זה בכוסות ככה, שלא יהיה ניכר. בכל איפן אתם צריכים לדעת להעריך את המשקה שיש לכם. וגם זה עלה ביוקר. זה לא כל כך היה בקלות. היו צריכים להתגבר מול הנשיינש, וכולו וכולו. ואלה צריכים להגיד לחיים, צריך להתחבר לפברנגן, שכל אחד ירגיש שזה פברנגן שלו, ושהוא יישב כאן לא כדי לצאת ידי חובה, אלא שהוא רוצה להתחבר לעניין של יד בסתמוס. לחיים, לחיים. Odo vesholem nafshi liki berabi חבר של הקפסולה של תמינו איזה בישלי מבחיל אל חיל אל חיל אל חיל כמו קרב לברק ודורון משמן בהימו Sikhes Hashlech Hashlech Al Hashem Yehov Lechov Yechalki Lecho Leiten Leilo Meit La Tzadik Meit La Tzadik Ve'ato Ve'ato Eleki Teiri Dein Liben Shachas Ve'ato Ve'ato Elekim Teiri Dein Liben Shachas Anshei Domi
תח, תח, בוח, אני אבדקוך, אני אבדקוך, אני אבדקוך, אני אבדקוך, אני אבדקוך, חיים, לחיים. הניצוחן של הפרידיק רבי גופה לא היה סתם ניצוחן ולא נתן לנו סתם כוח לניצוחן, אבל הניצוחן גופה היה באיפן מסוים, היה באיפן של מסירת נפש. יש לפעמים שיש ניס ועיכובים, יש נסיעי נס ומנתחים אותם. לאו דווקא שהתנועה הכללית חייבת להיות מסירת נפש. יש מאבק ומצליחים במאבק ומתגברים. אומרים שגם כשיש נסיינס, אז לא נכנעים,
אצל הפרידיק רבי זה לא היה סתם עמידה בתקף, אלא כל כולי, כל מהוסי, כפי שהרבי אומר בכמה מקומות, בבעת הוצצה ובזכוקס, בכלל, שעניון של הפרידיק רבי היה עניין המסירת נפש. שלכן בכל מוקים שהוא היה בתור נוסי, בתור רבי, וגם בכל מוקים, בכל עניוני, כפי שהוא היה גם לפני הנסיס, אז עניוני הכלולי היה מסירת נפש. ההבדל היה רק באיזה איפן, באיזה מוקים, באיזה זמן, זה בא לידי ביטוי, שבכל מוקים זה בא לידי ביטוי באיפן אחר, אבל מה היה מהוסי? מהוסי היה מסירת נפש. אז אם רוצים לומר את זה במילים אחרות, אז זה לא הפשט, שמכיוון שהיו מניס ועיכובים, היו צריכים להתגבר עליהם. ומילא, אז הדרך היחידה להתגבר עליהם היה על ידי מסירת נפש. והפרידיק רבי, בגלל שהוא היה בעל מסירת נפש, אז לכן הוא היה יכול להתגבר עליהם. ולכן הוא חשב גם על עוד יהודים, ולא רק הסתפק בזה שהוא בעצמו מסר את נפשו, אלא מסר את נפשו בשביל כל עם ישראל. וכפי שהרבי מציין באותם מימורים, שבזה הפרידיק רבי דומה למרדכי בדירי, שכמו שמרדכי בדירי הכניס את העניין המסירת נפש בכל אנשי הדור, אז כך גם הפרידיק רבי, אלא יסר מזו כפי שמשמע מהעניין שמהוסי של הפרידיק רבי היה מסירת נפש. אז מה הפשט שזה היה מהוסי, שכמו שאומרים, שמהוסי של אדמו"ר הזקן היה להפיץ חסידס, ולהכניס חסידס בחוכמה בין הדעת, כמו שמהוסי של הבעל שם טוב היה הגילוי של חסידס הכלולי, כמו שהמהוסי של המיטלר רבי היה להכניס חסידס לעניין של בינה, כך המהות של הפרידיק רבי היה לגלות את עיר המסירת נפש באלם. מה הפשט לגלות את עיר המסירת נפש? הרי יש מסירת נפש על גימול העניונים שעליהם יהורג ועל יווה. בשביל זה לא היו צריכים את הפרידיק רבי, זה דין בשולחן אורך. ויש מסירת נפש, לא רק על הגימול עניונים, אלא כפי שהרמב״ם פוסק, בהלכות חסידי דעתרי, על כל אותם עניונים שצריכים למסור את הנפש. כאן היה מדובר במסירת נפש שלא חייבים על פי הלכה, על פי דין תרי, והיה מסירת נפש כזאת שבא מצד הנשומה, מצד גילי הנשומה של הרבי הקודם. ובזה גוף מסירת נפש לא כדי שיהודי לא יעבוד עבוד זרה. שלכן הוא צריך לעמוד חזק מול המניס ועיכובים שעליו שהוא לא ייכשל ושהוא לא יעבוד עבוד זרה. אלא המסירת נפש הייתה בשביל אחרים. בכל איפן לא היה מדובר במסירת נפש בשביל עצמי, אלא המסירת נפש הייתה נבע מזה שאכפת לפרידיק רבי מרצון השם ומהקדוש ברוך הוא, גם כאשר הוא לא חייב בזה בכלל, ולא מדובר כאן בעניין שלו שהוא יפסיד מזה משהו, אלא מכיוון שמדובר כאן במי שנלחם נגד הקדוש ברוך הוא, אז הפרידיק רבי נכנס לתמונה והוא נלחם את מלחמת השם. שזה, בשביל זה צריכים נשמה גבוהה, אחד כזה שאכפת לו מהקדוש ברוך הוא. לא סתם בן אדם, אלא נשום גבוהה, נשום מקלוליס, שא' אכפת לו מהקדוש ברוך הוא, ב' שעניון היא כלל ישראל, שאכפת לו מכל עם ישראל. במילא, הן בעצם העניין כאשר יש מלחום נגד הקדוש ברוך הוא, אז הוא מתעורר להילחם את מלחמת השם, והן שהוא דואג לכל עם ישראל, לא רק לעצמו, אלא שהוא דאג של כולם יהיה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ושכולם יוכלו לעבוד את השם, ושכולם יוכלו לקיים תורה ומצוות. הוא משפיע בזה לכל עם ישראל, אלא מה שזה בא לידי ביטוי על ידי אותם עניונים של מניס ועיכובים שבהם בא לידי ביטוי כך המסירת נפש של הפרידיק רבי, כי הרי אם לא היו מניס ועיכובים, אז לא היה יכול להתגלות כך המסירת נפש הזאת. הרי אם היה איש תחס גפני ואיש תחס תינוסי, ושל כולם היה טוב בפשטס, בגשמיס וברוכניס, אז לא היה צורך במסירת נפש. המסירת נפש נבע, הוא בא לידי גילוי על ידי הגזרס שהיו, אז לא הפשט, שמכיוון שהיו גזרס, אז בא הפרידיק רבי וגלה את המסירת נפש, אלא לכאורה,
אפשר לומר בלכור, צריך לומר הפוך, היות שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות על ידי הפריד בקרבה את הגילוי של כך המסירת נפש בעם ישראל, אז לכן נוצר המצב שהיה מצב קשה והיו גזרס בכל מקום שהפריד בקרבה היה בו, קודם כפי שהרבה אומר ברוסיה ואחר כך בפולין ואחר כך באמריקה, כדי שהפריד בקרבה יוכל לגלות הן בעצמו והן בכל עם ישראל, איזו חסידו ומקושרו, את העניין של כך המסירת נפש. ומילא אז הפריד כרבה, כשאנחנו באים לדבר מה קרה ביד בסתמוס, אז זה לא רק הפשט שביד בסתמוס היה הניצוחן של הטבע לרע, היה הניצוחן של יהדות על אלו שקמו על היהדות, היה הניצוחן של תירו מצווס על אלו שקמו נגד התירו מצווס, אלא ביד בסתמוס היה הניצוחן הגילוי של כך המסירת נפש, שהפריד כרבה המשיך לעולם את הדרך לעבוד את השם באיפן של מסירת נפש, גם כאשר אין חיוב על פיתר, איפן גילוי אין נעלה, גילוי אין חודש, וביוד בסתמוס זה הניצוחן של הדרך של הפריד דקרבה, שהדרך הזאת תיקבע לדרס, שיש את הגילוי של כך מסירת נפש באילום, שיהודי שיהיה אכפת לנו מהקדוש ברוך הוא, עד כדי מסירת נפש, גם אם אנחנו צריכים להקריב את עצמנו, כמובן שהיום אין את מסירת נפש בפעל כפי שהיה אז, למרות שאנחנו לפי המושגים המצומצמים שלנו חושבים לפעמים שנדרש מאיתנו מסירת נפש, אבל האמת היא שאין היום, אני זוכר שפעם רב מנדל דיבר בפברנגן, אז הוא אמר שלעומת המסירת נפש של רוסיה, אז המסירת נפש של היום זה צחוק, אין מסירת נפש, וזה ברור שזה ככה, אלא בכל זאת מכיוון שהשיחות שלנו מצומצם, מרובים צורכי עמחו ודי תומקצור, אז בינינו גם הדברים הקטנים שקשים לנו היום נתפס בינינו שכאילו שצריכים למסור את הנפש בשביל זה, כי אין לנו מושג מה באמת, ברוך השם שאין לנו מושג בזה. במילא צריכים לדעת שניתן ביוד בסתמוז הכח הזה, הכח הזה באיפון נצחי, באיפון קבוע, שיהיה העניין של כח מסילת נפש, שמתי שצריכים ומי שצריך, ובאיזה עניין שצריכים, ובאיזה איפן שצריכים, אז יש את הכוח הזה למסור את הנפש ולעבוד את השם מתוך התמסרות, מתוך יציאה מעצמנו, בלי שום חשבנס, בלי שום חישובים, מה יהיה לי מזה, ומה לא יהיה לי מזה, הרי השלוחים ברוסיה, שהפריד יקרה בשלח, אז הם לא הלכו על מנס לקבל פרס, ולא הרוויחו מזה שום דבר, אלא עד רב, בגשמיס, הם רק שלמו מחיר, הם, אנשיהם, ובניהם, ובניסיהם, בכל אנשי משפחתו, בכל קרוביהם, ואף על פיקים כולם כאחד גודל וקוטן איש ואישו מסרו את נפשם בשביל אותם עניונים שהפריד דקרבה חיזק אצל חסידים, שחסידים ימצרו את נפשם בשביל להפוץ את היהדות אז, ועל דרך זה בכל שאר התחנות שהפריד דקרבה היה בהם. מילא אנחנו צריכים לקחת מזה, הרב אמר פעם לרב ניסן שבזמן של הפריד דקרבה העיר עיר המסירת נפש, ומילא זה נתן את הנסינסקח לעבד את השם, לתמימים, שיהיה להם קל לעמוד מול היתרהורם, מצד גילוי עיר המסירת נפש שהיה, ועל דרך זה צריך לדעת שזה עניין נצחי, שגם היום, כשיש עניונים של מיני עיכובים אצל כל אחד ואחד מאיתנו, ואנחנו עדיין היום צריכים את כך המסירת נפש הזה, ואנחנו צריכים לדעת שיש את המסירת כך הזה, הפריד יקרבה המשיך את הכך הזה באילום, וזה ישנו, וכל אחד ואחד מאיתנו, יכול וצריך להתחבר לזה, וזה בסתמוס, ועל זה אנחנו מתוודים, וזה מה שצריך לקחת מהפברנגן, שלו יהיה הדבר הקל ביותר והקטן ביותר, אבל אם בשביל זה אני צריך מסירת נפש, ואתה צריך מסירת נפש, אז בסתמוס נותן לנו את הכוח, שנוכל גם להתגבר על עצמנו, שנוכל גם לצאת מעצמנו, גם כאשר מדובר בעניינים כאלו, שהשכל שלנו לא קולט, והמידות שלנו לא קולטות, וזה עניין של בלי גבול שבנפש, ואף על פי כן יכול כל אחד מאיתנו לעמוד בזה, וזה בסתמוס. לחיים, לחיים. יא ממא מא יא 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 לדא מא יא לדא דא
חיים לחיים. לכן אני שואל שאלה, הפרידריך רבי היה נשיא חב"ד, הנשיא השישי לחב"ד. שחב"ד עניוני הוא עוון וסוגן, כיחס פנימיים. הבעל שם טוב והמגיד פעלו באופן של מייל מטעם ודס. הבעל שם טוב והמגיד פעלו באופן של מייל מטעם ודס, באופן של, של כסר ועתיק ועריך כידוע. היה מופסים. היה עניין של אמון הפשוטון. מי חב"ד התחיל העבד דרך הוון והסוגי, דרך המכן, שלכן חב"ד וחב"ד. כאן אנחנו אומרים שהפרידריך רבי עורר את עניין המסירת נפש. מסירת נפש זה העניין של מעלה מטעם ודעת, מעלה מחב"ד. אם חב"ד לא יכולים להגיע למסירת נפש. מסירת נפש נובע מהכיחס הנפש של מעלה מחב"ד. מעתיק, מעריך, מעתיק. הכיחס הבלתי מוגבלים של הנפש, של מעלה מטעם ודעת, של מעלה ממדידה והגבולה. נו, אז זה שהפרידריך רבי היה יכול לעורר את זה אצל כל עם ישראל, ניחא. הוא היה נשמה מקלולס, והיה נשמה גבוהה, והוא הצליח להשפיע על ידי זה שהוא עמד בתנועה של מסירת נפש, אז הוא עורר את המסירת נפש הזאת אצל כל מושפוע ואצל כל חסידו, אצל כל יהדות רוסיה. אבל מה זה שייך לחב"ד? מה זה שייך להיות הפרידריך רבי, הנשיא השישי לחב"ד? לכאורה זה עניין נפרד, לכאורה זה עניין בפני עצמי. האמת היא אבל שזה לא נכון. אם מישהו שואל כזאת שאלה, אז הוא לא מבין את כל העניין. ההשפוע של הפרידריך רבי על חסידים למסור את הנפש לא הייתה השפוע נפרדת מהחסידות שהוא השפיע. ומהחסידות שהוא אמר, ומזה שהוא היה הנשיא השישי לחב"ד, זו הייתה ההשפוע. וההשפוע הייתה על ידי זה שהוא היה הנשיא השישי לחב"ד. זה שכל אלו שמסרו את נפשם, כי תצאו עם ההשפוע של הפרידריך רבי, זה לא היה כפי שהיה בזמן הבעל שם טוב והמגיד, שהם פעלו את מה שהם פעלו באופן של מעלה מטעם ודעת, כי ידוע הפתגם, מה שהם אמרו על אחד מהתלמידי המגיד שהיו לו מושפועים, שרב חייקול בער בו, רב חייקול המדורר, שרב חייקול בער בו, כלומר, זה לא ההשפוע של התלמיד, לא התלמיד, זה הרב נמצא בו, הרב מאיר בו. כאשר הפרידריך רבי פעל אצל חסידים, שחסידים ימסרו את הנפש, זה לא היה באופן כזה, אלא שחסידים הפנימו את זה, זה היה השפוע פנימיס, שחסידים התחברו לפרידריך רבי, וחסידים התחברו להשפוע הזה, כשם שהחסידים של האדמו"ר הזקן התחברו להשפוע של האדמו"ר הזקן, בזה שהוא השפיע עליהם חסידס, אלקוס, בדס והסוגם, וכפי שהרבי מעריך במים של ואתו תצווה, שהעניין הראשון של מי ששורה עם ההמנה מתבטא בכך, שמי שמשפיע את העניין של אמונה, שהאמונה תבוא בדס והסוגה, שזה בכלולוס מה שחידש אדמו"ר הזקן, הוא נשיא חב"ד, שהעניינים של אמונה, העניינים של הכיחס המקיפים שבנפש, יבואו בפנימיס, בכיחס הפנימיים של הנפש. והתחברו באופן פנימי. אבל בהמשך לזה הרב אומר בוועדת תוצאה שהעניין השני
שבא בהמשך לזה, בהמשך לזה שמי שממשיך את האמון בדס והסוגה, בא העניין שמי שמגלה את עניין המסירת נפש. אבל זה בהמשך לעניין הראשון של משה, שכשם שהעניין הראשון הוא זה שמי שממשיך את העניין של אמונה בפנים, יסבדס והסוגי, אז כך גם העניין השני של גילוי המסירת נפש, אז גם זה, כפי שהרבי אומר שם במיימר, זה לא מסירת נפש כפי שהיא באה מצד ריאס הנשומר, שאז זה רק באופן מקיף על המסירת נפש כפי שהיא באה דווקא מעצם הנשומר. וזה בא בהמשך למה שמי שממשיך את העניין של עצם הנפש, אמונה בדס והסוגי. שבהמשך לזה מגיע גם העניין של מסירת נפש. היות שזה שהאמון נמשך בדעס והסוגת, אז זה מצד גילוי עצם האמון, האמון שבא מצד עצם הנפש, אז המבחן לזה הוא שמסירים את הנפש בשביל זה. כך שזה בא בהמשך, כאשר יש את העניין של לימוד החסידס, ולימוד החסידס באופן של דעס והסוגת שמתחברים לזה, אז המסכונה המתבקשת מזה בשלב מסוים הוא שיהודי מסר את נפשו גם כאשר הוא לא מחויב, ויהודי מסר את נפשו בשביל הקדוש ברוך הוא, ויהודי מסר את נפשו בשביל תורה ומצוות, כי תורה ומצוות הופכים להיות העניין שלנו, כך שאכפת לנו מזה, אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, אנחנו לא מקיימים את זה כדבר זר שהוטל עלינו בכפייה חס ושלום, ואנחנו מחוברים לזה. ועד כדי כך יכול יהודי פשוט להתחבר לתורה ומצוות, עד לכדי מסירת נפש. מי היה זה שגילה את העניין של המשוחס האתם הנשומת בכיחס הגלויים באיפן כזה, זה היה על ידי הרבי הקודם. אבל זה גוף היה על ידי זה שהוא היה הנוסי השישי לחבד, בהמשך לכל נשיא חבד שהיו לפרונוב, שהם הפנימו והמשיכו שיוכלו להפנים אנושים פשוטים את העניין של תורה ומצוות ולקוס, ועבד את השם, שזה יהיה באופן פנימי, הרבה מעל ומעבר ממה שהשולחן ערוך מחייב, אלא שיהודי יתחבר לתורה ומצוות, וירגיש שזה עניין שלו, הבא פרידיק רבי ואמר, אם זה עניין שלנו, אז צריך ללכת עד הסוף, עד לכדי מסירת נפש. מי ילך עד מסירת נפש? לא רק הוא, אלא גם החסידים שלו, מתחיל מהחסידים, שהוא קראת ברית איתם, שימסרו את הנפש עד לטיפת דם האחרונה, כדי להפיץ יהדות ברוסיה, ועל ידי זה כל הדף החסידים, כפי שהוזכר קודם, אנושים, נושים וטף, שכולם כאחד מסרו את נפשם בפשיטס ובפשטס, בלי שום סופק בזה, ובלי תרוניות ובלי תלונות, לא הרגישו שהפרידיק רבי כופה להם דבר שהם לא רוצים אותו, אלא שהם היו מחוברים לזה, והם רצו את זה, והם חיו את העניין הזה. הם חיו את עבודת מסירת נפש, וזה הכל בזכות החסידות שהם למדו. בזכות המאמר החסידות שהרבי הקודם אמר באותם שנים, שהם מלאים בטכן של מסירת נפש, חסידים למדו את החסידות, חסידים הפנים אותה, את העניין, וזה מה שחיבר אותם למסירת נפש הזאת. כך שזה לא, זה אמנם, גילוי עצם הנשומה של למעלה מהבונה והסוגל, למעלה מטעם ודעס, אבל זה גופה התעורר אצל חסידים על די הטעם ודעס, על די לימוד החסידס. כך שהלימוד החסידס, כפי שחסידס בכלל פועלת, שעל ידי הלימוד בהבונה והסוגל יתחברו לעניינים של למעלה מהבונה והסוגל, אז כך זה בא לידי ביטוי, כאן זה בא לידי ביטוי בשיא העניין, שמתחברים על די לימוד, בעניין של מסירת נפש, יהודי פשוט מוכן למסור את נפשו, לא רק מתי שהוא נצטב על כך, אלא גם מעל ומעבר לזה. וכך הרבי הקודם עורר את העניין של מסירת נפש עד לעצם היום הזה, שזה אומר בפשטס, שעד להיום, כאשר אנחנו לומדים חסידס, אז חסידס מעוררת בנו את ההתחברות לחסידס ואת ההתחברות לקדוש ברוך הוא, כך שאנחנו נרגיש שהעניונים של הקדוש ברוך הוא הם שלנו, אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, אנחנו לא עושים טובה לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא עושים טובה לרבי, אנחנו לא עושים טובה לתורה ולמצוות, זה חלק מאיתנו, וזה צריך להיות המטרה, שעל ידי לימוד החסידס נתחבר למסר של חסידס, לטכן של חסידס, לאמס של חסידס, כך שכל אחד ואחד, כל תומים, כל חוסיד, נער וזוקים, טף ונושים,
יכולים להתחבר לגילוי המסירת נפש שהיה בי"ב תמוז, כך שי"ב תמוז זה אכן גילוי חודש בעניין של תרס החסידס, אבל זה גילוי חודש שבא בהמשך לעניין של חסידס, ולא גילוי חודש בפני עצמי, זה לא עתיק, זה לא אריך. פרידיק רבי היה ספירס היסוד שהמשיך את העניין של גילוי תרס החסידס שהיה לפני כן בנצח ובהיד על די הרבי מרש ועל די הרבי נשמו סיידן, אז פרידיק רבי המשיך את זה למטו יסר, וזה התבטא בעניין של פעולת המסירת נפש שהפרידיק רבי גילה ודרש והכניס את החייס הזאת לכל הדס החסידים. לחיים לחיים. Raya mama ya da da ya da da ya mama ma ya la da da ya mama ya ma ya ya mama ma ya da da ya la da da Mama, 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 mama
חיים לחיים. אנחנו מוצאים אצל הפרידיק רבי שני הופכים, ולחורים. צד אחד, דיברנו שעניוני היה עניין המצירת נפש, שהמצירת נפש זה עניין של בלי גבול, הרחובה, ולמעלה מטעם בדעס, הספשטוס הכי גדולה. וכפי שאכן ראינו אצל הפרידיק רבי את כל התכונות האלו, את כל הדברים האלו. מצד שני, ידוע גם שהפרידיק רבי מאוד מאוד הקפיד על העניין של סדר. שסדר זה עניין של מדידה והגבולה, ממש. אין בעניין של מדידה והגבולה של סדר בכל הקשור לסדר. בניהול תמחי תמימים, כפי שהיה תחת ניהולו של הפרידיק רבי בלובביץ'. ועד כדי כך שהיה פעם ויכוח של הפרידיק רבי עם אביו הרבי נשמע סיידן בעניין הניהול בקשר לאיזה בחור, הפרידיק רבי הניח את המפתחות על השולחן ואמר שאם זה ככה אז הוא לא יכול להמשיך לנהל את הישיבה וזה היה כמו שהוא רצה, כך נדמה לי, בכל אופן. הדברים היו חייבים להיות בסיידן מסוד ממש, ואם לא היה בסדר מסודר, אז הוא הקפיד על כך. ועד כדי כך, שמעתי פעם, לא בדקתי את זה, את המהימנות של הסיפור הזה, אבל מן הסתם זה נכון, הם מספרים ככה, שפעם רב חדשה פייגין היה אצל הפרידיק רבי, והוא ראה שהפרידיק רבי סופר כסף. והוא שם לב שהפרידיק רבי הופך את השטרות, שכל שטר יהיה מונח בהתאם לשטר הקודם. באותו כיוון ובאותו צד, רב חדשה פייגין לא היה יכול להתאפק והביע את קליעתו לפרידיק רבי עד כדי כך מה הפרידיק רבי ענה לו על כך אין לך מושג עד כמה אני אוהב סדר ששוב, הלכו למצד אחד מסירת נפש, בלי גבול ומצד שני, סדר לא סתם סדר סדר בתכלס הסדר, בתכלס הקפדנות של סדר שזה ממש שני הופכים. ועל דרך זה, כאשר אנחנו לוקחים את המאמורים של הרבי הקודם, למי שלמד קצת את המאמורים, ושם לב להבדל בין הסגנון של הפרידיק רבי לרבי נשמע סיידן, ובכלל רואים שהפרידיק רבי מאוד מאוד מגדיר דברים, עד כמה שאנחנו יכולים להבין, במאמור חסידס, היה פעם בסעודות למעלה שמישהו ניסה להגיד, נדמה לי שהרשג רצה להגיד שהסגנון של הפרידיק רבי בחסידס זה סגנון של הפשוטה.
והרבי לא קיבל את זה. ובדף תחת שלי מובן למה הרבי לא קיבל את זה, כי רואים שהפרידיק רבי למשל לוקח את הדברים שהרבי רשב אמר, והוא מגדיר אותם, זאת אומרת, מכניס אותם יותר להגדרות שכליות, וזה מאוד מאוד נפוץ במאמרים של הפרידיק רבי, הן ביחס למאמרים של הרבי נשמוסיין, והן ביחס למאמרים של הרבי. הרבה הרבה הגדרות שכליות, אם אפשר לומר, להשוות את זה, כמו שבניגלה ישנם הגדרות של האחרנים, שמגדירים כל דבר, מכניסים כל דבר להגדורס, אז הפרידיק רבי הכניס הרבה דברים להגדורס, בכל מיני המשכים, צדיק דלת, תופשין גימול, או בכל מיני מימורים שהם מאוד מאוד מגדיר, שזה עניין של מדידה והגבולה. מצד אחד היה עיר המסירת נפש, עיר המסירת נפש זה עניין של בלי גבול, או בלי גבול בתכלס. והפרידיק רבי סימל את החריפות ביסר, היה מאוד מאוד חריף בביטויים שלו, למי בוי ברוסיה, שמי שמפתח את השיחות של הפרידיק רבי של השנים הראשונות ברוסיה, זה חריפות כזאת שאי אפשר לעמוד בה. ויש אפילו דברים שאי אפשר לחזור על זה בפברנגן, מה שכתוב שם, אחמן, אתם יכולים לקרוא, אתם דברים מאוד מאוד חריפים על מה שנעשה בחדרי חדורים של אנשים, ומאוד מאוד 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 חריפס, מאוד מאוד מתאר מצבים שלא שמענו ולא ראינו שאחד הרבה ידבר ככה, ובכלל הסגנון שלו היה מאוד מאוד חריפס, בלי רחמונס כביכול, ועל דרך זה גם באמריקה הסגנון היה חריף ביותר, מאוד מאוד בחריפות. כאשר אנחנו משווים את הסגנון של הרבה לעומת הסגנון של הפרידיק רבה, גם השיחות הכי חריפות של הרבי לא מגיעים לסגנון החריף. גם המבט של הפרידיק רבי היה מבט מאוד חריף, כפי שרואים את זה בתמונה, וכפי שידוע גם מה שהרבי סיפר הרבה פעמים, שהפרידיק רבי היה דומה מאוד לסבו, לרבי המערש. ולגבי הרבי המערש ידוע שהמבט שלו היה מאוד מאוד חריף. ועד כדי כך שהרבי פעם אמר שהפרידיק רבי דיבר על כך, לגבי ההבדל בין הרבי מערש לרבי נשמוס עדן, הרבי אמר את זה שהפרידיק רבי לא רצה שיפרסמו את זה, אבל הרבי כן סיפר על כך, שההבדל ביניהם זה על דרך ההבדל בין רוצן לתיינוג, שרוצן שובר ותיינוג מושך, כך שהכוונה הייתה שהרבי מערש היה דומה יותר לרוצן, והרבי נשמוס עדן היה דומה יותר לתיינוג, כך כי הרב מרש היה מאוד מאוד חריף, הן גם באמירותיו ובתגובותיו, וכידוע הסיפורים עליו, והן גם במראה שלו, הוא היה מאוד חריף, היה מטיל פחד, היה מטיל אימה. וידוע שהפרידיק רבי היה דומה במראהו לרב מרש, והרב מדבר בשיחה שזה שהוא היה דומה אליו במראהו, אז זה מראה על כך שהוא היה דומה אליו בעניוני, שזה היה אותו עניין שבא לידי ביטוי במראה, הגשמי. בתי הפון והקדשת. כך שמצד אחד היה מאוד מאוד בחריפס, שזה שוב מראה על העניין של מה לא מדיד והגבול, בלי חשבון. העניין הגילוי כמי שהוא, בתכלס החריפס, בתכלס הבלי גבול. ומצד שני, העניין הזה מתקשר עם עניינים של סדר, ומדידה והגבולה, והגדרות וכו' וכו'. אבל זה לא סותר, אלא אדרבה, כמו שדובר קודם, שזה העניין של הפרידיק רבי בתור נוסי החב"ד, שלוקח את העניינים הכי ניילים, וממשיך אותם עד למטו, כאשר אומרים מסירת נפש, אבל לא צריך לבוא לידי ביטוי, באי סדר דווקא בעניינים של קפיצה עד לשמיים, אלא דווקא כפי שהרבה הקודם אמר לרב חדשה פייגין בשמחסטרה, כאשר הפרידיק רבי אמר שצריך ללכת להתפלל מנחה, וחדשה פייגין רצה להמשיך את הפברנגן, אז הפרידיק רבי אמר לו שאין עם סוף של לפני הצמצום אינו מגיע למנחה פשוטה, לסתם מנחה רגילה,
שמנחה רגלה זה יותר גבוה מאין סוף של לפני הצמצום. ועל דרך זה היה פעם שהיה לאחר פברנגן של הפרידיק רבי, והפרידיק רבי פנה לרב חוני מרוזוב שהיה מזכיר שלו וביקש את הדואר. חוני מרוזוב היה עדיין נתון תחת ההשפוע של הפברנגן, אז הוא שאל את הפרידיק רבי איזה דואר, הדואר של הצילוס, והפרידיק רבי ענה לו, הדואר של הצילוס לא נמסר על ידך, דרכך, כך שתירגע לך. ובכל איפן אני צריך דרכך את הדואר הפשוט. היה אמנם ביטוי פעם של הפרידיק רבי אחרי שבועס, שאמר לחד שפייגן שהוא עדיין לא ירד מההר, מהר סיני, ועדיין לא יכול להתעסק בעניינים פשוטים, אבל בכל איפן, העניין של נשיא חב"ד הוא לקשר את המיילו-מיילו עם המטו-מטו, שמה זה מסירת נפש, שמסירת נפש יבוא לידי ביטוי דווקא בעניינים פשוטים, דווקא בעניינים של סדר, דווקא בעניינים של מדידי והגבולת, דווקא בעניינים להוריד את העיר הניילה בייסר עד לתכלס המטו, לתכלס העניין של הגדור, הסיכלס, לא בגלל שהפרידיק רבי מחפש את השכל, אלא כי הפרידיק רבי רוצה לקשר בין המיילו והמטו, שהער הליקי ייקח ויומשך גם במוקים כזה ששם יש הגדורס ושם יש סדר ושם יש מדידה והגבולת, אז שגם שם יחדור ויוחדר הגילוי ער של מסירת נפש, הגילוי ער של הבלי גבול. כך שאנחנו צריכים לדעת מה אנחנו צריכים לקחת מזה, שנדרש מאיתנו השילוב של שני הדברים יחד. צד אחד דורשים מאיתנו להיות, לא להיות מוגבולים ומוגדורים ומרובועים, לצאת מעצמנו. צד שני, אנחנו יכולים לחשוב שמה אפשר לצאת מעצמנו, לעוף בשמיים. אומרים לנו לא, אתה צריך לקחת את זה שאתה יוצא מעצמך, או להכניס את זה גוף במדיד והגבול בסדר ובתכלס הסדר, אלא לדעת שתכלס הסדר חי, עם חיים עצמיים, עם חיים בלתי מוגבולים, שבאותה פעולה של מדידה והגבולה שאנחנו עוסקים בה, שיהיה לנו בזה חיים, חיים בלתי מוגבולים. לא הפשט שכדי להגיע לבלי גבול, אז צריכים לעוף בשמיים, אלא תמשיך לעשות את כל מה שאתה עושה, תלמד תורה, תקיים מצווה, תשמור על הסדר, אבל בזה גופה תחיה בכל עניין שאתה עוסק בה, תחיה בזה בחיים בלתי מוגבולים, בחיים של מסירת נפש, בחיים של עצם הנשמה. אל תתייחס לזה שמדבר כאן אך ורק בעניין של מדידה והגבולה ובעניין של ריבוע, אלא בכל דבר מרובע יש חייס בלתי מוגבול, וצריך להכניס חייס בלתי מוגבול, ואפשר להכניס חייס בלתי מוגבול, וזה כל הכוונה וזה כל התכליס לקשר את המיילו-מיילו עם המטו-מטו, שיהיה חיבור העלגין והתחתן. וזה העניין של חסידות חב"ד, והתכלס של חסידות חב"ד, לקחת את העניינים הגבוהים ביותר, ולקשר אותם ולהוריד אותם עם העניינים הפשוטים ביותר, לקחת את החריפות הגדולה, ולהכניס אותה בפשטס, לחבר את השתי קצובס, מצד אחד להיות למטה, ומצד שני להיות למיילו, והמיילו והמטו מתחברים יחד. ככה נראה יהודי חסידי, ככה נראה חסיד חב"ד, אמיתי, שמשלב בתוכו את שני הדברים, ולא שיש זמנים שאז הוא עף בשמיים, ויש זמנים שאז הוא ירד למטו, אלא ששני הדברים מסחברים יחד דווקא, שכל כולי מבטא את החיבור של שתי התנועות האלו יחד, דווקא זה העניין של חוסיד חב"ד, דווקא זה העניין של חוסיד של יהודי שלומד חסידות, כך הוא צריך להיראות. לחיים, לחיים. Ha, ma, ma, da, da, yeah.
ma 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 ya ya tere ya ma ya ya ma אין אפילו בקבוק לחלק לקפסולה. איך? אין אפילו בקבוק לקפסולה.
אז כאילו משהו כמו 4-5-7 אחרי כל כך. שבחרים יוכלו להגיד, נתן לו פעם, אני מחלה, יגמר לי עוד שעתיים, זה לא לך. משהו. אני אביא, אם יצטרכות, אני אגיד לרב, להגיד לדובר. אפשר להוציא עוד שבע. משהו, להקים את השפתיים. אני לא מעוניין שבחרים ישתקרו, אבל משהו. לא, אני לא חסר. תראה, יא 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 ya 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 Yeah.
חיים לחיים. זה המאפיין של חסיד חב"ד. שאין דבר קטן ואין דבר גדול. הדבר הקטן בעצם, יש בה החיות הכי גדולה, יכולה להיות בה החיות הכי גדולה. והדבר הגודל בעצם, צריך לבוא לידי ביטוי בקהלים, במעשה בפעל, במדידה והגבולה. ואין תכליס להישאר בצורה בלתי מוגבלת, בצורה מעל העולם. אז בכלל ישנם כל מיני שיטות וכל מיני דרכים. ישנם דרכים שדוגלים בבריחה מהמציאות, כמו ברסלב, שעניון מתבטא בזה שאדם מצפצף על העולם, יוצא מהגדורים, יוצא מהברית, יוצא מהמציאות, ואין עולם במלוא מובן המילה, כביכול. וישנם שיטות שעניון הוא תכלס המדידה והגבולה, כמו המסנגדים שעניון הוא מדידה והגבולה בתכלס, שמתבטא הן בזה שכל עניון הוא אך ורק לימוד התורה בסיכול, וגם באיפנום, בקיום המצוות, בהידור, אז גם כן באופן של מדידה והגבולה וצמצום, לא בחייס שיש להם בעצם המצווה, אלא בזה שהם מצמצמים את עצמם בקיום המצווה, בצורה מצומצמת ומעצבנת, להחמיר בהחמרות משוגעות, או להדר בהידורים משוגעים, שבזה כבר יוכל בא לידי ביטוי הקירוב לקדוש ברוך הוא על ידי קו הצמצום והגבורס וכולו. אצל חסידים יש את השילוב, חסיד מתבטא בכך שאין אצלו את התנוע של מיילו מיילו ואין אצלו את התנוע של מטו מטו, אלא בכל עניין של מטו מטו, אז חסיד צריך להכניס לזה ויכול להכניס לזה ומכניס לזה את החייס של הנפש, את החייס של הנפש של כיס, את החייס הבלתי מוגבלת, גם כשהוא עוסק בעניונים פשוטים, גם כשהוא עוסק בעניונים של היתר, בעניונים אישיים, אז צריך למצוא בזה את השגוח הפרוטיס, ואת הנה הווה ניצבו לו, ואת הלכו שבזה, ואת הכוון הלכי שבזה, וכו' וכו'. ולעידוך גיסא, גם כשיש עניונים בלתי מוגבלים, בעניונים ניילים, עניינים של יציאה מהכלים, עניינים של ישרקשוס, עניינים של שמחה, שבטיבום הם מוציאים מהכלים, אז חוסיד יודע שהתכלס היא לחבר את זה דווקא עם כלים, לחבר את זה דווקא עם מטו, שלא לבוא לידי ביטוי. שמעתי פעם ממלך, מהמשפיע על המלך, שהיה פעם חוסיד שהתפלל בעריכס, בעבדם, ומרוב העריכס, אני שוב מבקש, אני לא צריכים להעמיד אותי בפני הניסויין, הרבי אמנם דיבר בשמחסטי לטוב שנחוף גימול, דיבר הרבי על כך שהרבי בכה מאוד, שמדברים ובמצד הישס רוצים שהשני ישמע אותך. בסדר, הרבי בכה על זה, אני עדיין לא בכה על זה, יש לי דברים פשוטים יותר שאני צריך לבכות עליהם. לא עובד, אבל זה פירוש אכפת לי, שכאשר יושבים, למרות שיש קפסולות, ואנחנו יושבים במרחק, ובמילא איש עשרי הוא לא רואה כמעט, בכל זאת, בכל איך שלי יהיה, על כל פונים, אז היה חוסית שמתפלל בעריכס וכולו, ובאמצע התפילה הזאת ככה, מתוך דוויקוס עלה על השולחן, ומתוך דוויקוס אמר את השם של אשתו, ואמר, יחפלי, אני טס, אני אף, ובחסידים אמרו לו, גרוב, גרוב, תרד מהשולחן, תרגע. וכאילו, לא סבלו
ולא גרסו עניינים חיצוניים שבאו לידי ביטוי בצורה של בריחה מהמציאות, קודם כל לא צריך לרמות את עצמנו ולא צריך להשלות את עצמנו, שאנחנו מסוגלים לברוח מהמציאות, אבל גם כאשר יש איזושהי סדרס אמיתית של בריחה מהמציאות, אז צריך לדעת שהכוון היא להפנים את הדברים, ולא להישאר עם המיילו מיילו כפי שהוא דובר בפני עצמי, וזה לא תכלס בפני עצמי, אלא תכלס הוא שיפנימו את הדברים, ויכניסו את זה פנימה, ועל דרך זה הפוך להידוך גיסא שמכל דבר קטן, חוסיד ניכר בכל פעולי זאת. אתה תכיר את החוסיד לא רק בשעת הלימוד, בשעה עסקים המצווה, אלא אתה תכיר אותו בשעה שהוא עושה דברים פשוטים, כשהוא הולך ברחוב, וכשהוא נוסע, וכשהוא מתעסק בעניינים של היתר, בעניינים של עם הדיבר, שכולם עוסקים בזה, וחוסיד לא פוחד להתעסק בזה. כי כנ"ל החוסיד לא מתבטא בכך שהוא איזה אדם מופשט, ולא שייך לבריא והוא מלאך, אלא הוא אדם רגיל שמתנהג כמו כולם, ועד רבי בזה מתבטא חסידס, שבשעה שאתה בתוך המציאות ובתוך בתוך הטבע, בשיחה מיוניך ישבס, שם תהיה חוסיד ושם תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא, וזה הכיח שחסידס נותנת, וזה המאפיין של חוסיד. חוסיד לא צריך שיהיה לו קרניים בולטים מהמצח, שבזה בא לידי ביטוי היותו חוסיד, אלא חוסיד מתנהג בפשטס, ובתוך הפשטס הזאת צריך לבוא לידי ביטוי הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא ועם הרבה, בכל דרכך הודעהו, שזה אחד מהעניונים הכי המודגשים אצל הרבה, בחסידה של הרבה ובתירוס של הרבה בשיחי סוף, הרבה חוזר ומדגיש תמיד את היתרון ואת המיילה שבכל דרכך הודעהו, דווקא אפילו לגבי העניין של קיום המצווה, שבכלול עוסקים המצווס לגבי תרא, אז זה כבר גם כן עניין של יריד אל מטו, כי קיום המצווס זה עניינים של גשמיס ומייס בפיל, אבל הרב מדגיש תמיד את היתרון של בכל דרכי חודי הוא דווקא, שגם בעניינים של היתר, גם בעניינים פשוטים, גם בעניינים אנושיים, וצריך להיות עניין מנושי, חוסי צריך להיות גם מנושי, ואנושי צריך להתבטא גם בעניינים של דרך ארץ פשוטו, של יחס בין אחד לשני. חיים, חיים. ולא מנשלח, מי שרוצה לדבר, אז יכול לצאת בחוץ לדבר, למה צריכים דווקא לשבת כאן לדבר? אני פשוט לא מצליח להבין את זה. אני לא מכריחים את אף אחד לשבת כאן. תראה, יא, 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 מה, מה, יא, מה, יא, מה, מה, יא, מה, יא מה, יא, יא מה, מה, יא, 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 Yeah,
Lama, yeah, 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 Hey, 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 Yeah, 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 yeah
חיים לחיים. המים של ואטו תצווה לאחר שהם הרב מבאר בעריכס את המסירת נפש, יש בזמן הגזירס, הרב עובר לשלב הבא של מסירת נפש. מסירת נפש שבזמן הרחובים. לאחר שהפריד יקרא בגילת גילוי המסירת נפש, כפי שהרבא אמר לרב ניסן, שבזמנו של הפריד יקרא בהעיר אין המסירת נפש. אין המסירת נפש כפי שמתבטא בכך המסירת נפש, למי שלמד את המיימורים האלו בחסידות, שמסבירים את המסירת נפש של פורים לגבי יום כיפור, שביום כיפור זה אין המסירת נפש, ובפורים זה כך המסירת נפש. אבל גם כאן, כפי שהרבא מסביר בבת אותי צווה, אז בזמן הגזיר מאיר כך המסירת נפש, כך שזה גם בדרך גיל יאיר מלמיילו למטו, כך שזה לא תכלס המסירת נפש, בא המסירת נפש לרבא שזה עניון יהום מלמטו למיילו, כך שהמטו מצידו מוסר את נפשו ומבטל את עצמו לקדוש ברוך הוא בתכלס. וזוהי הווידה של הרבא בדרך השבי הכלולי, בפרט לאחר גימול תמוז, שלאחר גימול תמוז מסמל את, את העניין של מטו, שהמטו בעצמו מוסר את עצמו, המטו בעצמו מבטל את עצמו, המטו בעצמו מקריב את עצמו. וזה אכן נדרש מאיתנו הקרוב ובלי שום סופק, כי עצם העניין שאנחנו נמצאים בתקופה כזאת, לא מדבר על תקופת הקורונה, שזה כבר מסירת נפש בפני עצמו, אבל גם לפניכן, על התקופה של אחת גימותמוס היא תקופה של מסירת נפש, אז זו תקופה שמבטאת את המסירת נפש שאנחנו בעצמנו עושים, שזה ביט לעוד יותר נעלה ועוד חידוש הרבה יותר גדול, והרבי ממשיך בפנימיס ובהפנמה את הגילוי של מסירת נפש כפי שהיה בדור הקודם של, של הרבי הקודם. מצד אחד הרבי בא בהמשך לפרידיק רבי, והרבי תמיד הדגיש את, את הרבי הקודם, שהוא התחיל את העניין של השליחס, הוא התחיל את העניין של הפוצס הידוס והפוצס המיונס, אבל הרבי הוסיף בזה, ווסיף בזה לא רק בקמוס ובאיכוס, אלא בעיקר ובמהוס העניין, שזה סוג מסירת נפש חדושו, וכפי שמבואר בעריכס, באמר משובעת ותצווה. מילא, אז אנחנו עוד יותר צריכים לדעת שהיום של ידבי סתמוס שייך אלינו. ידבי סתמוס זה מסירת נפש, אבל מסירת נפש, כפי שהרבא דורש היום, ומה זה מסירת נפש, אומר הרבא, הנוכס עצמוסי, שנבטל את עצמנו ונדע שיש בעל הבית, יש רבא, לא יכולים לעשות מה שרוצים, ולאחר גימול תמוז זה כמו לפני גימול תמוז, כמו שלפני גימול תמוז ידעו שלא יכולים לעשות מה שרוצים כי יש בעל הבית, אז ככה גם היום יש בעל הבית, שלא יקדע סרטים, רחמון ולצלן, שהם חושבים שלאחר גימול תמוז אפשר לעשות מה שרוצים, אפשר לומר מה שרוצים, אפשר לכתוב מה שרוצים, אפשר לעשות מה שרוצים, כי אין מי שיאמר מה, ש... מה לעשות, וכמו שכתוב בסוף ספר שופטים, ויוכל ביומים ההם אין מלך בישראל, איש כל היושר בעינו ויעשה. אז ישנם כאלו שרחמנא ליצלן חושבים שגם היום זה מצב כזה. ואומנם הרבי נתן מקום שמי שרוצה לבחור בדרך כזאת, אני יכול לבחור ככה, וכבר יוכל נותנים לו,
אבל אנחנו צריכים לדעת שזה לא ככה, שיש שפל בישראל, וזה לא איש כל היושר בנו ויעשה, אלא הרבי נמצא, והרבי מנהיג, והרבי קובע, ואותם דברים שהיו נזרים בזה לפני גימול תמוז, צריכים להיות נזרים בזה גם לאחר גימול תמוז, או כל המשתמע מכך, הן בנות מלמוקים, הן בנות מלחירים, הולכים להרבי גם לפני גימול תמוז, והרבי נדע כל מה שהולך, היו כאלו שכאשר הם עשו משהו אז הם ביקשו מדעת פלפטים לכתוב על זה לרבי. הם חשבו שהרבי הוא כמו אלה פלפאית שצריך לקבל את המידע כדי שהוא ידע מה שעשית. אומנם יש את העניין של ביושר גם למי שעשבים לי אומר השם שמכאן שצריך להשיב ולא צריך לסמוך על כך שמי ששלח אותי יודע, אבל זה עוד עניין. אבל ודאי וודאי שהרבי ידע את כל מה שנעשה, בלי שמישהו יגיד לו, ולא היה צריך שיודיעו לו מי מקושר אליו ומי לא מקושר אליו. מי שמקושר אז הרבי יודע, או מי שמתנהג בסדר אז הרבי יודע, או מי שמתנהג לא בסדר אז הרבי יודע, וזה אין דבר נעלה ממנו. ועל דרך זה, והלחץ קם וקמו, ולא שייך מבחינתי בכל איפה לומר הלחץ קם וקמו, זה אותו עניין. שמה שהרבי ידע קודם, אז הוא ידע היום, וגם קודם ידע הכל, וגם היום ידע הכל, משני הכיוונים, שיש כאלו שאצלם מונח יותר, שהרבי ידע הכל היום, כי הם תופים את העניין, שעושים את זה כפשוט, שיתן מבחיי, וישנם כאלו שאצלם מונח, שקודם הרבי ידע את הכל, ואילו היום יש להם פייקס, אז איך שלהיה, הרבי ידע את הכל גם קודם, הרבי ידע את הכל גם היום, ולא בגלל שיתן מבחיי, אלא בגלל שהוא נמצא, הוא מנהל את כל העניונים ומכוון את כל העניונים. הן כולל גם את אלו שחושבים שאחרי גימולתם מוזיש כל היושב בין ובייסב, אז אנחנו צריכים לזכור שזה לא ככה, אלא יש בעל הבית לביר זו, למי נפקימיני שיש בעל הבית הוא, שהקדוש ברוך הוא מתגלה על ידי הרבי. הרבי מגלה את המיתיס אחדוסי הפשוטה של הקדוש ברוך הוא, והמיתיס מלכוסי, המיתיס מלכוסי שבקל משולו מתגלה דווקא על ידי כל נשיא חב"ד, ובפרט על ידי רבנו, על ידי הרבי שלנו, שהוא זה שספירת המלכוס, שמגלה את העניין של המלכוסי של הקדוש ברוך הוא, כפי שהיא באה לידי ביטוי למטו מטו בייסר. כך שלמרות שאנחנו רחוקים מאוד מהרבי פיזית, הרבה יותר ממה שחסידים היו רחוקים מהפרידיק רבי, כשהוא היה ברוסיה, למרות שתמיד מביאים את זה כדוגמה, אבל אז בכל איפון, למרות שזה היה מאחר עם מוסך הברזל, היה עדיין איזה בקע פקיעים שדרך זה היה דרך שחסידים העבירו שאלות וקיבלו תשובות וכולו. המרחק היום הוא כמובן שלא בערך יותר, אבל לידוך גיסא הרבי מגלה את עצמו היום באפס ובמפסים גלויים, כך שאנחנו, כל מי שרוצה להרגיש ולחוש שהרבי איתנו יודע את זה וחש את זה, וזה מייסים בכל יום, וסיפורים בכל יום, בכל דרך שהיא, שיודעים במוחש שהרבי נמצא איתנו, הן בעניונים הכלוליים והן בעניונים הפרוטיים, כך שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שצריך לגשת על הקדש, צריך לזכור ולדעת שאנחנו שלוחים של הרבי, אנחנו חסידים שלו, אנחנו לומדים את החסידה שלו, אנחנו רוצים להיות מקושרים, אנחנו רוצים להיות חסידים, ואנחנו מתעקשים על כך, ואנחנו מוכנים למסור את הנפש כדי להיות חסידים של הרבי. לחיים, לחיים. אני מרף ושירים כאי אלם אמן אמן
Hey, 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 hey
חיים לחיים. לרבה אנחנו מוצאים שתי תנועות שאנחנו כולנו צריכים ליישם את זה. צד אחד הרבה תמיד שמדבר בפברנגן, מדבר בצורה מסודרת, שקולה, אפשר לקרוא לזה שכלית, דובר דובר, לא ששמיים את פיסקי פיסקי, דובר דיבור אליפנוב, מצד שני, הרבי מדבר עם כל הלב, כל עצמי סייטימרנו, זה דבר מאוד מאוד בולט. הרבי מתחיל לדבר את השיחה, אז הוא מתחיל את השיחה הראשונה, כאילו כבר יוכל בטון נמוך, אבל מהר מאוד הטון עולה. ובשיחות הבאות הטון הוא מלכתחיל לטון גבוה, ורואים ומרגישים שהרבי חי את כל מה שהוא מדבר, הוא מדבר מפנימיס נשמוסי, אף על פי שהוא מדבר את זה בסדר מסודר, בסייכו, בישיישבוס, ולכורה הסייכו הוא השולט, ומצד שני את זה גוף הוא מדבר בבחינס כל עצמי סייטימרנו, בתמימות כזאת אפשר לומר, שכל כולו נמצא בזה. בפשטס, הוא חי את הדברים, הוא מדבר על מה שהוא מדבר עם כל הנשום, עם כל הלב. וכל אחד מאיתנו צריך ויכול לקחת מזה, כי זה בעצם חסידס. תן את כל הנשום, ארץ דתיהו, בלי גבול, אבל זה גוף צריך להיות בכלם דתיקון. לקחת את החייס ואת היסרס ואת הרגש של יהודי בקדוש ברוך הוא, בתירו מצווס ולקוס, בעניונים טובים, ולהכניס את זה גוף בטעם ודף, ביסיישבוס. מצד שני, לקחת את העניונים כפי שדיבר קודם, את העניונים הכי מדודים והכי מוגבולים והכי אנושים, ואת זה גוף לחבר עם היסיירוס האלקיס. ואין אצל הרבה הבדל בין מה שהוא מדבר, ואם הוא מדבר בעניין מסוים לבין מה שהוא מדבר בעניין של אחר כך, אלא בכל נושא ובכל עניין שהוא מדבר, אז הוא מדבר באותה איסלאבוס ובאותה נשומה ובאותה חייף. וכן היה חוף קיסלב תושין למדזיין. ואז הרבי דיבר שיחה מאוד מאוד חריפה על הסאטמר. מאוד מאוד חריף. היה, אפשר לומר, השיחה הכי חריפה שהרבי אי פעם דיבר בקשר אליהם היה אב. הם מאוד מאוד, כשאנחנו באנו אחר כך באחר של פסח תושין למדזיין לתהלוכה בוויליאמסבורג, אז הם עמדו מסביב והם צעקו את כל הלשונות שהרבי אמר עליהם בתף הברנגן, באותם שיחות, באותה שיחה, והם זרקו את זה עלינו, והם זרקו עלינו את הדברים שהם זרקו, אז זה היה מתוך הצעקות של אותם ביטויים של הרב. היה שיחה מאוד מאוד חריפה. והרב אחר כך אמר, בסוף השיחה, שלא היו צריכים בכלל לדבר עליהם, אלא רק כך הרב התבטא, אני חוזר על המילים, שזה היה מצד ישרקשוס, והרב מיד בתוך אותה שיחה, בלי הפסק של ניגון, עבר לדבר על העניין בניגלה, שהוא רוצה לדבר ביתסקיס, הוא אמר, עכשיו היות שנהוג לדבר עם... הרב עבר לדבר על בניין של ניגלה, ונכנס לעניין הזה לגמרי כאילו לא היו כלום, כאילו לא דיברו קודם על עניין מרגש, או כאילו לא דיבר כלום קודם על עניין מצער, וכולו וכולו, הרב נכנס, כך שהרב עובר מעניין לעניין, מצד דרך עוד נמצא בתוך כל עניין, לגמרי, בכל רמה חיבור ושסי גידו, בכל עצמי זה תימרנו עם עצמם הנשום, ומצד שני, ברגע שצריך לעבור לעניין אחר, אז גם שם הוא נמצא. אני לא יודע אם אנושם כערכנו שייכים לזה, אבל בכל איפון, לגבי נקודס הדובון, שצריכים לדעת שכאשר עושים דבר, אז לא צריכים לעשות את זה במדידי והגבולה, אלא צריך לעשות את זה עם כל הלב, עם כל הנשום.
כאשר באים לסדר, לומדים חסידס, לומדים ניגלה, אז למרות שעצם הלימוד מוגבל בזמן, ועצם הלימוד מוגבל בעניין מסוים שאתה לומד, ובעצם הלימוד הוא בסייכול, שסייכול בכללותי הוא מוגבל, ואף על פי כן, בזה גופה, אפשר ללמוד ואפשר ללמוד, אפשר ללמוד במדידה והגבולק, מבעל כורחי, במתינות וכו', ואפשר ללמוד עם חייס, עם חייס פנימיס, לא עם חייס מלאכותית, עם חייס עשייה, אלא עם חייס אמיתיס, שאני חי את הדברים שאני נמצא בהם, על אף שהדובר עצמי הוא מאוד דומוגבל, אבל מכניסים לזה או מתחברים לזה עם חייס אמיתיס, למה? כי אני מונח בזה, ואני רוצה להיות מונח בזה. ואני לא עושה את זה בעל כורחי, אלא אני עושה את זה כי יש לי עניין לעשות את זה, ולמרות שכדי להגיע לזה, אז הייתי זקוק לעשות שיהיה לי קבול הסייל, ואולי גם מסקפיה וכולי, אבל כאשר אני כבר נכנס לעניין, אז אני מתחבר לזה ואני חי וכולי וכולי. זה חוסיד, שחוסיד בכל עניין שהוא עוסק בו, אז הוא עוסק בו לא כלפי חוץ, לא כדי להוציא ידי חייבו, ולחץ כמה וכמה, לא כדי לעשות רושם על מישהו אחר, או בגלל מישהו אחר, אלא בכל נושא ועניין שחוסיד נכנס בו, אז הוא נכנס בו מפנים יסנשי ומפנים יסנשמוסי, והוא מתחבר לזה ומילה, אז הוא חי את העניין. וככה צריך להיות חוסיד, וזה חסידס. ואת זה אנחנו יכולים לראות בדוגמה מוחושיס מהרבי שלנו, איך שהוא מדבר איתנו, שמזה אנחנו נהיה קצת מושפעים מזה, שבכל נושא שאנחנו עוסקים בו, אז נעסוק בו בפנימיס, באמס ובחייס, ואפשר להתחבר וצריך להתחבר, וזה הכוח של חסידס נותנת, שבכל נושא ועניין שאנחנו נמצאים בו, שנהיה בו, שיהיה בזה הרבה חייס, וחייס מתבטל לא בזה שאתה צועק בכל רם, אלא בזה שבפנימיוס אתה חי את העניין, וזה בא לידי ביטוי בזה שאתה מונח בזה, ואתה מחובר לזה, ואתה מתקשר למה שאתה עוסק בזה, ואתה כל כולך מונח בזה. וכל אחד ואחד מאיתנו צריך לחשוב, וזה דובר שכל אחד יכול להגיע לזה, לא צריך להיות בעל מדרגה בשביל זה, אלא צריך לחיות את העניין, וכולנו יכולים לבקש מעצמנו, ולהציע לעצמנו, ואולי גם אפילו לדרוש מעצמנו, שכל מה שאנחנו עוסקים בזה, בתרו ומצווס לפחות, שזה יהיה באיפן של חיבור, באיפן של איסקשלוס, באיפן של להיות מונח בזה, לחיים, לחיים. Yeah.
בעידן הקורונה אנחנו. ומילא נתייחס קצת להירואי שאנחנו צריכים ללמוד מהעניין שלנו, כבר על חלק, כבר דיברנו בפברנגס הקודם, לא כולם היו בכל איפה, יש צורך לחזור עליו. והראשון שכבר
דיברו לפני על העניין הזה, ואני רוצה לחזק את העניין, ואני רוצה שעדיין צריך לחזק את זה, צריך למול קשה לחזק את זה, כי הקליפה שבעניין הזה השתרשה כל כך חזק, שזה מאוד מאוד קשה לשנות את זה, אבל צריך עוד פעם לחזור על זה, ולחזור על זה, ולחזור על זה, עד שזה ייכנס. צריך לשנות את הנוהל ואת הנוהג שבאמצע התפילה מדברים. מאז שהחז ניגש להידו ועד לגמר קדש בסרה, כפי שאדמו"ר זה כן כותב בתניה, שלא ידברו. לא ידברו פירושו גם שלא ילמדו אז בכל. אין שום היתר לאלו שאומרים היתר לעצמם, שמאחר לאחר שהחז מתחיל להידו, אז הם מתיישבים ללמוד או לעצמם, או עם חברות בקול, זה לא מתאים למה שאדמו"ר הזקן כותב שם. ואמר מי שאמר, וזה צודק, וכולו שבעידן שיש קיטרוג על הבתי כנסת, צריך לחזק את העניין של בתי כנסת ואת התפילות בתי כנסת. בראש ובראשונה את העניין הזה שלא ידברו באמצע התפילה, ולא צריך להיות בעל מדרגי בשביל זה, כל אחד מאיתנו יכול להגיע לזה, זה דבר השווה לכל נפש. אלא אם כן שלא מתייחסים למה שאדמו"ר הזקן כותב, אבל כל מי שרק מבין את הערך של מה שאדמו"ר הזקן כותב בתניא, בגרס הקדש, או בכלל בערך של בית כנסת וכולו, יכול ליישם בקלות, ובפשטס את העניין שמכאן עולה אבא ישתדל ויעשה מאמץ לא לדבר באמצע התפילה. זה דבר שאנחנו יכולים לעמוד בזה. לא מדבר כאן במדרגס, לא מדבר כאן בעבדת התפילה, לא מדבר כאן בעניין מנהל. זה דבר אחד. דבר שני, הקורונה לימדה אותם שלא דעתנו דעסלין, ולא מחשבייסנו מחשבי סוב. הקדוש ברוך הוא חושב אחרת מאיתנו, אנחנו לא מבינים אותו, כלל הוא כלל. אם חשבנו שאנחנו מבינים משהו, אז הוא בא והראה לנו שאתם לא מבינים אותי כלום, שום דבר לא. אתם לא יודעים את התוכניות שלי, ואתם לא יודעים איך אני מתנהל, ואתם לא מבינים מה אני מתכוון, ואף אחד לא מבקש מאיתנו להבין. שזה אומר במילים הכי פשוטות, תתאימו את עצמנו לדעתי ולרצוני של הקדוש ברוך הוא. אל תנסו לתפוס את הקדוש ברוך הוא בשכל המגושם שלנו, ברגש המגושם שלנו, אלא נבטל את עצמנו לרצוני ולעבידו שי, ונדע שהוא בין הרייך, ואנחנו צריכים לבטל את עצמנו ולעשות את מה שהוא רוצה, ולא לשבד אותו לרצוננו, כך שאנחנו כביכול אומרים לו שאנחנו מוכנים, כפי שכתוב בהפטרה של פרשת בולו, כשקראנו אתמול, שרוצים להביא מירים ובאלף, כתוב בכמה מקומות בתנ"ך, בכמה הפטרס, בהפטרה של פרשת טלדס, בהפטרה של פרשת זוכר, וגם בהפטרה של אתמול, אל תביאו לי דברים גבוהים וגדולים, תעשו את מה שאני רוצה מכם. אל תעשו לי טובות, תעשו את מה שאני אומר, אומר הקדוש ברוך. תבטלו את רצונכם ואת השכל שלכם, את המחשבות שלכם, על המחשבות שלי, על השכל שלי, על הרצון שלי. וזה צריך להיות א' ב'. וזה מה שהקורונה לימדה אותנו. לא כמו שאנחנו חושבים, אלא כמו שהקדוש ברוך הוא חושב, הוא מבין אחרת מאיתנו. ואנחנו צריכים לעבוד אותו לפי רצונו, ולא לקחת אותו לפי רצוננו, אנחנו אמנם מבקשים ממנו, זה בדרך בקושי, שיצור הטיב לנו תפתח, כי זה מה שאנחנו צריכים לבקש, וכולו, אבל יחד עם זה צריך לדעת שהביטל צריך להיות אליו, ושאנחנו נתאים את עצמנו אליו ולא אותו אלינו. ולתת דוגמה, אני לא מתכוון דווקא לדוגמה הזאת, אבל אני רוצה להמחיש את העניין, איך שיכול להיות שאנחנו ניקח את הקדוש ברוך הוא אלינו בצורה שגויה, בצורה עקומה,
בצורה שאנחנו, איך שאנחנו רוצים לקחת אותו, וזה גם לי לא נכון. הרבי דיבר, שוב, אני לא מדבר עכשיו על הנקודה הזאת, לא זה הנושא שאני רוצה לדבר עליו, אבל אני רוצה להביא את זה כדוגמה, שמזה נשליך לכל שאר הדברים גם כן. הרבי דיבר ריבוי פעמים, כולל גם פרשת בולוק, תופשים דלת מם, על העניין של התקונה של משקה, שלא ישתו ולא ימחול וכולו ולא כמשפיץ חבד, הרבי דרש מהמשפיעים שימחו על זה וכולו וכולו. לפעמים אנחנו נתפסים במילה של הרבי, מוצאים את זה מהקשר, ולוקחים את זה לפי הרצון שלנו. ולדוגמה, אני שוב משתמש בדוגמה הזאת, למרות שאני יודע שאני נכנס כאן לראש בראש איתכם בעניין, אבל בסדר, אני לא פוחד. הנוער שהיה בשנים האחרונות, השנה זה כבר מן הסתם לא יהיה בכל איזה, כך שהוויכוח שלי מיותר בעניין. אבל כפי שהיה נהוג בליל סליחס הראשונה, היה שהבחורים נתפסו למילה של הרבי, שהרבי חזר, אמר, והתפתה על כך, שחסידים היו הולכים לסליחס הראשונה, שוקל דיקרהית, בקל דיקרהית, מנתנות, הוציאו את זה מהקשר, לקחו את זה לפי הרצון של הנפש הבאמיס, שפשוט היא כמשמו היא פירוש הדברים שצריכים להשתקר בגסות לפני סליחס, ולבוא לסליחס בצורה משוקרת, ופשוט לרקוד ריקודים, אני לא יודע איזה ריקודים, אני מעדיף לא להגדיר את הריקודים האלו, של אין בינם לבין סליחס שום קשר, ואין בינם לבין עבדת השם שום קשר, ריקודים שמבטאים פרי כסול וכו', ובזה כבר יוכל נתפסו למילה של הרב. כשלומדים מילה של הרב צריכים ללמוד אותו, מה הרב רוצה, מה הרב מתכוון. הרב מתכוון שיבואו לסליחס בצורה מטורפת, שיבואו כולם שיקורים, הרב מתכוון שיתוועדו ויעשו תשובה, יגידו לחיים, יבואו לסליחס כמו שצריכים לבוא וכו' וכו'. לא מדובר כאן בחתונה שרוקדים, סליחה, זוגות זוגות, כל אחד רוקד עם הפורלך, פורלך, טנצן, שיר וחמד ביחד, ונכנסים לסליחס, אז כאן רוקד שור וחמור וכאן רוקד סוס ופרד, וכולם רוקדים, סוסן ושמחו, הבר עובד, הפלף בייז עובד לפני סליחס, וכולם רוקדים, לא יכולים, אין קליניקאית, צריכים להדר בזה שהרב אמר, עמדיו גן תוסליחס וקל בקרהית. לזה הרב דיבר, לזה הרב מתכוון, חבר'ה, לא נרמה את עצמנו. הרב לא התכוון לזה, בפירוש לא. וודאי וודאי שהרב לא רוצה שיעברו על הגזרה לפני סליחס. וודאי וודאי שהרב לא רוצה שבחורים שנוסעים לרב בעוד יומיים יעברו על הגזרה. לא, עם זה הולכים לסליחס. בפרט שנתלים במילה של הרב, ומבטאים אותה ומוצאים אותה מהקשרה. זה דוגמה, אני לא מדבר עכשיו על זה, כי אני אומר שוב, לגבי השנה, על פי התחזית, הקורונה לא מתכוון לעזוב לפני שבת סליחס, כך שבלאו הכי, חבל על הזמן שלי. אני לא מדבר על זה כרגע. חצופים. אתם רוצים לקום את הנקמה שלכם לפחות במשהו בסדר. זה לא ויכוח ביני לביניכם, אני שמח שאני, שעכשיו כולם מקשיבים, כי זה מעניין לפחות. אבל תדעו לכם שזה לא רק זה, זה על כל צד ושאל, כולנו נכשלים בזה, אני נכשל בזה, אתם נכשלים בזה, כולנו. אנחנו לומדים שיחה, לומדים מיימר, לא רוצים להקשיב למיימר, לא רוצים להקשיב לשיחים. תופסים מילה של הרבי, כביכול, רוצים להתלבש באיצטלד רבונן, באיצטלד חסידס, אנחנו לא נלך נגד הרבי. לוקחים את הרבי וכביכול, מקשרים אותו לנפש הבאמיס, עושים שידוך. הרבי אמר, מה הרבי רוצה? מה הרבי רוצה מאיתם? אנחנו צריכים לחפש את הרבי, לא לקחת את הרבי אלינו, בצורה כזאת, בצורה שהנפש הבאמיס מעוניינת בזה. שהנפש הבאמיס שלנו תתבטא לרבי,
ולא לחבר את הרבי לאינטרסים שלנו, ולמגושמות שלנו, ולאנוכס שלנו. בואו נלמד את הרבים, זה מה שקורנה לימדה אותנו. אתה רוצה לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אל תכניס את עצמך לקדוש ברוך הוא. אתה חושב שאתה צריך עכשיו להתפלל במניין, אומר לך הקדוש ברוך הוא לא. אתה חושב שאתה צריך ללכת למקווה, אומר לך הקדוש ברוך הוא לא. אתה חושב שאתה צריך לצום, ועם כיפל, אומר לך הקדוש ברוך הוא לא, לא צריך את עצמות שלך. וכייתי בזה, אני לא מדבר את זה עכשיו בהקשר לקורונה, אני מקווה שכולנו נוכל לצום בעם כיפר. אבל לא על זה אני מדבר, אני מדבר בעיקרון של העניין. חיים בריסקר אמר שהוא לא מקל בעם כיפר, אלא הוא מחמיר בפיקוח נפש. פיקוח נפש זה עמק רוצן העליין. עמק רוצן העליין שגוף של יהודים מושרש בעמק הכוון העליין. כך שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשמור על עצמנו. זה לא אגואיזם, זה עמק כוון העליין, עמק רוצן העליין. וכך אנחנו צריכים לדעת בכל נושא ועניין, שכאשר אנחנו ניגשים לקדוש ברוך הוא, מכיוון שאנחנו מגושומים, והנפש הבאמית שלנו מאוד דומיננטי, אז הוא מכניס את עצמו לכל נושא ועניין, גם בעניין הכי טהור. וזה גם מה שפרידיק רבי כותב ברשימה של המייסר, וכפי שהרבי מדבר על כך, שפרידיק רבי כתב את הדברים כדי שחסידים ילמדו מזה. גם בדברים שהוא בעצמו לא שייך לזה. מה פרידיק רבי כותב? שגם כשבאים למאסר, אז הסוטן רוקד שם, היתרורי רוקד והנפש הבאמית רוקד, והוא נמצא גם שם, והוא מחותן גם שם, וכולו וכולו, והרבי מדבר על זה בשמחסטר, טוב שנחוף ג' שבכל פעולה שיהודי עושה, גם כשהוא הולך לקופס, הדבר הכי נעלה, אז הנפש הבאמית מתחבר, אתה הולך לקופס, אני הולך איתך ביחד, בוא נלך ביחד. מה הפשט, בוא נלך ביחד, אכניס את עצמי לקופס, אני אבלבל לך. אתה תלך לקופס, אבל אני ארקוד איתך, אני ארקיד אותך. אני אהיה דומיננטי גם בקופס. אני אהיה דומיננטי גם בראשוני, גם בים כיפר. בכל נושא שאתה תהיה שם, אז הנפש הבאמית משתתף. אנחנו צריכים להשתדל לקחת את הדברים כפי ש... הנפש של כיס לוקח, כפי שהרבי אומר אותם, כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה אותם. בלי לערב בזה את ה... נכון, אמנם, שאין לנו ברירה בכל נושא ועניין שאנחנו לא נעשה, אז הנפש הבא משתתף כמחותנה, אבל לפחות שנעשה את מה שצריך לעשות. זה שהוא יהיה מחותנה, זה אין לנו ברירה, הוא בלב איך יהיה מחותנה. כי הוא בתוכנו, והוא שותף, והוא קיים. אבל לפחות שהוא לא יעוות את הרצון, לפחות שהוא לא יקבע מה לעשות, לפחות שהוא לא יקבע מה לעשות לפי הדעה של הנפש של כיס, שכביוך לנפש של כיס אומר את זה, אבל זה הנפש הבא מדבר מתך גרעיני, שהוא לא יהיה דומיננטי, בוא ניתן לנפש של כיס לומר את דעתו. איי, כאשר אנחנו עושים גם דברים טובים, אז הנפש הבא הוא בהכרח שכן, קרוב ובמילא, הוא משתתף בכל נושא בעניין, אז בזה אין לנו ברירה, זה לא ברשותנו. אנחנו לא יכולים לגרש אותו עד כדי כך. אבל לפחות ניתן לנפש של כיס להתבטא בטיפי רצונו הוא, על תרס הקדש, בלי לערב את הנוכס המסולפות ואת המגושמות של הנפש הבאמית בתוך הנפש של כיס, שהוא ישתתף אחר כך. אבל כאשר הנפש של כיס רוצה לומר את דעתו, שניתן לו לומר את דעתו כמי שהוא, כמו שהרבי רוצה, כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, כמו שחסידס רוצה, זה הכוח שחסידס נתנה לחסידים, שחסידים ידעו לפחות היכן נמצא הנפש של כיס, שלא ניקח אותו יחד עם הנפש הבאמית על כל צעד ושעל, כפי שהמסנגד, למרות שהוא מדבר על תורה ועל מצוות, אבל הנפש הבאמית הוא הדומיננטי, והתרא והמצווה מבטבצים דרך הגרון של הנפש הבאמית, אלא שחוסיד מסוגל להפריד ביניהם לפחות בדייטי, שאני יודע בדיוק מהי הדעה הנכונה והיכן נמצא הנפש של כיס, ובמילה מה עליי לעשות ואיפה אני צריך להיות. אי זה שכאשר אני אהיה גם שמה, אז הנפש הבאמית כמחות נשתרף גם שם, ובזה כבר אין לי ברירה, אני לא יכול לשלוט על זה, ולא ברשותנו.
אבל לפחות בכיוון, בדיעה, בגישה לאן אני ניגש, ומה אני רוצה, ומה אני סובר, כל אחד מאיתנו יכול להגיע לזה, לטהר את המחשב, לטהר את הראש, לטהר את הרצון, לדעת, זה מה שנכון, זה מה שהרב רוצה ממנו, זה מה שהדעה של הקדוש ברוך הוא היא, זה מה שחסידות דורשת, זה מה שתורה דורשת, לא לבלבל במוח, וזה מה שחסידות, מה שהפרידיק רב אומר בסיכס, שחסידים הם פיקחים, שהם לפחות יודעים את האמס, עד כמה הם מצליחים לגרש את הנפש הבאמיס, אז זה כבר עוד סיפור. אבל דבר ראשון, וגם זה עיקר גודל הוא, לפחות לדעת את האמס, היכן נמצא האמס, וגם זה חשוב בייסר. לחיים, לחיים. יא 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 Yeah.
Yeah.
ay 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 היו דברים שהרב דיבר עליהם השכם והערב בחוף הברנגן. היו דברים שהרב לא דיבר עליהם השכם והערב. הרב דיבר בפרשת פורו, חוף עוד תשמ"ם, על כך שישנם כאלו שמאשימים אותו בכך שלא מעריכים בתפילה, בגלל שהוא לא מדבר על זה. ועל זה אמר הרב אז, שהוא צריך לדבר על דברים שהוא מחדש אותם, שרבינו נשיאנו שאופניו לא דיברו על זה, זה החידוש שלו, ולכן הוא צריך לדבר על זה. ואילו על הדברים שרבינו נשיאנו שאופניו דיברו על זה, ריבוי שיחס ובאיגרס, מכתובים, במיימורים ובקונטרייפים, אז הוא לא צריך לדבר על זה, זה דברים פשוטים. והיו ביטויים של הרבי שמזה משמע, שרבי הסתמך על המשפיעים, שהם צריכים לדבר על הדברים, ולא שהרבי צריך לדבר על זה השכם והערב כל הזמן, ועל כל פונים ודאי וודאי, שמזה שהרבי לא דיבר על זה כל הזמן, אין הפשט בזה, שהרבי חשב אחרת חס ושולם. אלא הרבי רצה שאחרים ידברו על זה, ואילו הרבי כביכול השקיע בחידושים שלו, שבזה היה צריך לפרוט גדר, לפרוט דרך חדשה שלא היה מובן מאליו קודם. וישנם כאלו שתמיד מחפשים דרך איך להתאפס כביכול ולחשוב כאילו שהרבי רצה לשנות משהו בכל מה שהיה מובן מאליו בכל הדרות של רבינו נשיאנו. וזה שקר וכוזב, זה לא נכון. ולדוגמה, ישנם כאלו שנתפסים באמירות של הרבי פה ושם, לפעמים בפברנגן, לפעמים ביחידס, שהרבי כאילו נתן פתח לזה שהדרך צריכה להיות שלא לשמוע. זה שיש פסק דין בטרם של אילם יעשי קודם,
בתר ובמצווה של ליל לשמוע, שמתך של ליל לשמוע, בוא לשמוע, זה פסק דין בתר. וגם על פי חסידס נכון. חסידס לא שינתה את הפסק הזה. אבל זה לא אומר שחסידס מעוניינת להשפיע על מושפעיה שיהיה להם דווקא חייס של שלי לשמוע. נכון שיש כזה פסק. אבל המגמה של חסידס והמטרה של חסידס והדרך של חסידס היא לחנך ולהשריש ולכוון שיהודי יעסוק במה שהוא עוסק לא של ליל לשמוע. בשביל של ליל לשמוע, בשביל זה לא היו צריכים להקים את חסידס. לא היה חסר של ליל לשמוע בלי חסידס. ולא חסר של ליל לשמוע גם היום, בכל פינו ופינו. יש מספיק של ליל לשמוע. בשביל זה היו צריכים רבסינו, נשיאינו, שבעה דורות, שישפחו חסידס וימסרו את נפשם, כדי שבחור יקום בעקבס את דמשיכם, וילמד ניגלו חסידס בשביל ליל לשמוע, זה הריביזוין. מבזים את הרבים, לוקחים את כל הרבים של כל השבע דרס, ועושים מהם לג וכלס, שכל האבידוסום והמולום הוא להבל ולריק, שלאחר כל האבידה של הרבים אין התמימים והחסידים שלהם מסוגלים לעשות שום דבר לגופי של עניין, אלא אם כן סליחה שאתה תצ'פר אותם שלי לשמוע. ואם אתה לא תיתן להם תגמול, אז אין סיכוי שיעסקו בעניין לגופי. בשביל זה הרבים היו צריכים להגיד חסידס, בשביל זה היה מסירת נפש, בשביל זה היה י"ב תמוז. כדי שנגיע לאותו הישג כביכול, הישג השגנו שבעקבס ידמשיך יעשו בחורים דברים בשביל שלא לשמוע. זה הרי בושה וחרפה. לא בשביל זה היו הרבים, ולא בשביל זה מסר את הרבי את נפשו, מסר הרבי את נפשו בידי השבי, על כל צעד ושעל לשלח שלוחים, והרבי התבטל לשלי מקונין על תנאים בשלוחים. ואחד התנאים שהרבי אמר לשלי מקונין הוא, שהשליח צריך לדעת שלא עושים לנו טובות. עד כדי כך הרבי שולל את הישת של השליח, שאם השליח חושב רק שהוא עושה טובה לרבי, אז הוא כבר לא קשיר להיות שליח. השליח צריך לדעת שהוא מתבטל למשלח בתכליס. אפילו לא לחשוב שהוא עשה טובה למשלח. עד כדי כך מושלל אצל הרבי. וישנם תאים ומתים, תאים עם תוף ותאים עם טס, ומתים עם תוף ומתים עם טס, וביניהם גם כאלו שהם בשם מחנכים יקורום, שהם דוגלים בחינוך, שבמה מתבטא החינוך של בחור בתאים חתמים עם היום, בזה שעל כל צעד ושעל אתה תשחד אותו. באנגלית אומרים you'll bribe him, ואתם אונטשמים, תיתן לו כסף ותיתן לו כבוד ותיתן לו אוכל ותמלא את טייבס ליבי, ואז הוא יעשה טובה לרבי. לא בשביל זה היו צריכים שבעה דורות של רבים, כדי שבספר של יים, כשאנחנו עומדים ערב משיח, ערב בית המשיח, אז נוכל לומר לרבים, ראו את הגידולים שגידלתם, שמוכנים לעשות משהו, כאשר ייתנו להם כסף, כאשר ייתנו להם כבוד, כאשר ייתנו להם, אני יודע מה, שוקולד וקנדיס
פיצוחים וממתקים וכולו וכולו, והאייסקרים וגלידה וכל הדברים, ואז הם יעשו לכם את הטובה, וילמדו חסידס וילמדו סיכס, ויתכוננו כביכול לגימול תמוז, ויתכוננו כביכול ליטס כיסלב, על ידי זה שמצ'פרים אותם. לא זו הכונה לגימול תמוז, ולא זה גימול תמוז, וזה בושה וחרפה של אלו שמעריכים את היכולת ואת הכלי קיבול של תלמידית עם חתמימים של אחר שיבות דלת של רבים. אז לזה הגענו להשג הזה שגם בפונוויז' יכולים וגם בבריסק יכולים וגם במיר יכולים וגם בסלבודקה וכולו וכולו. בשביל זה לא היו צריכים את הרבים שלנו. גם אני מבקש שיהיה שקט, שיקשיבו. גם כל המסנגדים יכולים את זה. בשביל זה לא צריכים חסידס, בשביל זה לא צריכים רבי, בשביל זה לא צריכים מסקשווס. זה ביזוין למושג הקדוש והטהור של מסקשווס, כאשר חושדים בבחורים של היום שהם לא מסוגלים לעשות דבר לגוף של עניין. הבחורים של היום ודאי שמסוגלים לעשות דברים לגוף של עניין. אלא מה? צריכים לומר להם את זה, וצריכים להציג להם את זה. ולא כדעת התאים שחושבים, ראיתי אתמול שיחה של הרבה, מתבסתם מוסטוב של תסבוב, שהרבה אומר שמה, באותה נקודה, הרבה אומר, לא כדעת התאים שחושבים שכדי לתפוס את הנוער, צריכים לעשות פשורס בתל ומצווס, אומר הרבה לי ולי, אלא צריכים לבוא עם האמת של תורה ומצוות. והנוער הוא כלי לזה, והנוער רוצה לשמוע את זה. וצריכים לומר להם את האמת. ואותו דבר זה גם היום, ישנם כאלו שהם בחושך יושבים, מאיזו סיבה שהיא, והם חושבים שהדרך להשפיע על בחורים צעירים של היום, חסיד שבוחים של תמחיתמים, הם הוא רק על די זה שיעשו פשורס, ויתנו להם לא את הדברים לגופם, וזה לא נכון, הבחורים של היום רוצים לשמוע דברים לגופם, והם כלים לשמוע דברים לגופם, והם קשורים לרבה לגופי, אלא מה צריכים המשפיעים להגיד להם דברים בתערוזם, והמשפיעים בשביל זה צריכים בעצמם לעבוד על עצמם, להיות שייכים למשהו בתערוזם. ולא להעביר מסר מהול במים ומסר מזויף, אלא צריכים לומר, זה שיש פסק דין בתורה והרבה בעצמו גורס את זה ומזכיר את זה, אז בסדר, ודאי. אבל לומר שכאילו זה מסעת נפשו של הרבה, מסעת נפשי התורה, שהוא יגרם לו נחס רוח כאשר בוחר בתמחיתמימים יעסוק בתורה ומצווה שלא לשמו, זה ביזוין לכל המושג של חסידי שהרבה מסרו את נפשם בשביל זה שיבת דלס. זה בושה וחרפה. שמישהו יכול להרשות לעצמו לחשוב ככה, שמחנך היום ומחנכים היום יכולים להרשות לעצמם לחשוב בכיוון כזה, זה לא נכון, וזה שקר, וצריך להילחם נגד זה, צריך לצעוק את האמת. זה חבל שבחורים שומעים כאלו דברים, צריכים לומר לבחורים את האמת, שהרב רוצה חיילים אמיתיים, כאלו שעושים את הדברים, לא בשביל תגמול, ולא בשביל מלגות, ולא בשביל פרס כזה או אחר. אתה רוצה להכין את עצמך להיכנס לרבה, תעשה אחונה אמיתיס. אתה רוצה לעשות אחונה לגימול תמוס, תעשה אחונה אמיתיס. בחורים מוכנים לזה, צריך שיבואו אליהם ויגידו להם שזו האמס, וזה הנכון, וזה הטהור. ואז בחורים יהיו מוכנים לשמוע. אני מאמין בכוח של בחורים של היום, שהם כלים ראויים להיות מוכנים לעסקה של סמיטיס ברבי. ובדי ובדי שזה מה שהרבי רוצה. ואם כבר צריכים שלא לשמוע, אז גם בזה הרבי אמר ביחידס למי שהוא אמר שהלשמוע של תלמיד יתמימים, אז יש בזה עניינים שהרבי גרס את השלא לשמוע. ודאי שהשלא לשמוע לא צריך לבוא לידי ביטוי בעניינים של הקשומת וחומליס. כלל הדובר הוא שחסידס חיו וניצחסי,
אבל צריכים להיות, לראות שיהיו גם חסידים, ושיהיו גם חסידים שמאמינים בחסידס, ודוגלים בחסידס, ודרשים מעצמם להיות חסידים. ואז הבחורים ירצו לשמוע, ויהיו מוכנים לשמוע, והאשמה היא במשפיעים, בכל אלו שהם אמרים לחנך את הבחורים, שכאשר המשפיעים יהיו חסידים, אז גם הבחורים יהיו חסידים. ומילא צריכים לדעת שמה הפשט חסידס, מה הפשט איסקשרוס, ומה הפשט שליחס, שליחס ואיסקשרוס וחסידס הם לגופי של עניין, זה דבר טהור, וזה דבר אמיתי, וזה דבר פנימי, והבחורים של היום הם בפירוש כלים לזה. לא צריך לקלקל אותם, ולא צריך לעוות אותם, ולא צריך לטמטם אותם על ידי מטומטמים שמטמטמים אותם את השכל ואת המוח ואת הלב, צריכים לומר להם את האמס, את האמס של הרב, את האמס של חסידס. לחיים, לחיים. Yeah.
Yeah, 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 ye